אנחנו בשאלה הבאה. מהספר אפשר גם אחרת לכיתה ט'. שאלה 26, עמוד 227. כן, אני מקווה, כן. בוא נראה, נתנו לנו משולש MAS, ונתנו לנו משולש ASR. אומרים שאלה שני משולשים חופפים ושווה שוקיים. מה זה שווה שוקיים? אומרים לנו שזה שווה לזה, שווה לזה. כלומר, זה שווה שוקיים, ולכן זו שווה לזו, זה שווה שוקיים, זו שווה לזו. והם גם, לא רק שהם חופפים, הם גם שולשים שווה שוקיים. אז בואו נראה, אם הם שווה שוקיים, זו אני יכול לסמן אותה אלפא, וזו אלפא. תסתכלו על המשולש, זו זווית הראש. אלה זוויות הבסיס. זוויות בסיס שוות במשולש שווה שוקיים. בואו נסתכל, בגלל שהם חופפים, אז גם אלה זוויות בסיס במשולש השני. ולכן אני יכול לסמן אותם אלפא אלפא. ושוב, היות והם משולשים חופפים, אני יכול לסמן שהבסיסים שלהם שווים. MAS הוא הבסיס במשולש העליון, ו-AR הוא הבסיס במשולש התחתון יותר, ולכן הם שווים ביניהם. אתם יודעים מה, בגלל שהם חופפים אני אסמן אגדיל גם ואסמן את זו בטא ואת זו בטא. שוב, מה זו בטא? בטא זה זווית MAS, זווית הראש במשולש והשוקיים, וזו ASR, היא גם אסמן אותה בזווית בטא, היא שווה לה. למה הן שוות? כי הן משולשים חופפים. עוד פעם, זה עוד לא מקבילית. יבקשו מאיתנו להוכיח שזו מקבילית. אומרים לי, בוא נוכיח שהמרובע מרס, M-A-R-S, הוא מקבילית. ואני כבר אגיד סעיף ב', בסעיף ב' אומרים, ארוזות בשלוש דרכים. עד שאני מתעמת בסעיף א', אני בא לנוח, בסעיף ב' אומרים לי, ארוזות בשלוש דרכים שונות. טוב, דרך אחת, שנראה שאנחנו עושים את כל מה שצריך. בואו נסתכל, עצם הסימון, ואני הסברתי, MS שווה ל-AR. כפי שהסברנו, לא נחזור עוד פעם על הנימוקים, משולשים חופפים. SR שווה ל-AM, למה? כי זו שווה לזו, וזו גם שווה לזו, ולכן שוות ביניהם. אז בואו נסתכל, הצלע הזו שווה לצלע הזו, והצלע הזו שווה לצלע הזו. והמשפט, אם במרובע כל זוג צלעות נגדיות שוות, אז המרובע הוא מקבילית. זה אחד. אנחנו עוברים שתיים. דרך שנייה. בואו נסתכל זה, לצלע הזו. AM שווה ל-SR, הסברנו. אבל AM גם שווה ל-SR. בואו נסתכל רגע. סימנו את זו בבטא והסברנו למה, זווית ראש וזוויות שוות במשולשים חופפים, וגם זו בטא. אנחנו רואים פה את הזד. אלה זוויות מתחלפות, ואם זוויות מתחלפות שוות, זה אומר שהישרים מקבילים. אז AM שווה ל-SR, AM גם מקביל ל-SR, ולכן המרובע הזה הוא מקבילית, והמשפט הוא, אם במרובע זוג אחד של צלעות נגדיות, שוות ומקבילות, אז המרובע הוא מקבילית. ענינו דרך שנייה, נעבור על דרך שלישית. AR שווה ל-MS, צלעות שוות במשולשים החופפים, זה הסברנו קודם. בואו נסתכל, הזווית הזו, אתם רואים את האלפא הזו, היא שווה לאלפא הזו. שימו לב, הנה עוד פעם איתרתי Z. זה ישר וזה ישר ופה וזו, אלה נקראות זוויות מתחלפות. אם יש לי Z כזה, אלה נקראות זוויות מתחלפות. האם הן שוות? כן. הסברנו קודם, אלפא ואלפא. אם זוויות מתחלפות שוות, אז הישרים מקבילים. ושוב קיבלנו את המשפט. MS שווה ל-AR, MS מקביל ל-AR. ועוד פעם אותו משפט. אם במרובע זוג אחד של צלעות נגדיות שוות ומקבילות, אז המרובע הוא מקבילית. נעבור לדרך ארבע. נסתכל, הקודקוד M והקודקוד R, אלה נקראות זוויות נגדיות במרובע. אלפא, אלפא, הזוויות נגדיות שוות. הקודקוד S שווה אלפא ועוד בטא.
הקודקוד A שווה אלפא ועוד בטא. זו וזו שוות. זווית A שווה לזווית S, הם שוות אלפא ועוד בטא. זווית M שווה לזווית R, שוות אלפא. מכאן נובע שהמרובע הוא מקבילית. כי אם במרובע כל זוג זוויות נגדיות, זוג זוויות נגדיות, כל זוג זוויות נגדיות שוות, אז המרובע הוא מקבילית. אז הראינו את זה בארבע דרכים, שלוש, שלוש וחצי. אפשר להראות את זה גם עם האלכסונים, לא ניכנס לזה. הבאנו להם מה שרצו, ביי.